אתמול פגשתי בעל עסק שאצלנו היה בליווי כבר חצי שנה, והוא אומר לי, תשמע, אתה לא מאמין איזה שינוי עשה העובד שהמלצתם לי לפטר, כי באמת הוא לא היה פרודקטיבי, לא עשה את העבודה שלו, ולמעשה היה חור מוסווה. מה זה חור מוסווה? זה מישהו שאתה סומך עליו שיעשה תפקיד מסוים, אבל הוא למעשה לא עושה אותו. זה גרוע מאשר מישהו שאתה יודע שלא נמצא בתפקיד, ולפחות אתה מטפל בתפקיד הזה בעצמך או מגייס אליו. אז המון זמן שאמרנו לו, תשמע, אתה צריך לפטר את, נקרא לו צחי, וצחי צריך ללכת הביתה, ואתה סתם משלם לו משכורות עתק, ובפועל הוא לא מייצר כלום, ומה שהוא סוגר היה נסגר גם ככה, וכל הזמן הם נאחזו בו כאילו והם יפטרו אותו, העולם יקרוס. אז הוא בא ואומר, תשמע, הדבר הכי שאני מצטער זה שלקח לנו כל כך הרבה זמן לעזור אומץ ולשחרר את אותו עובד. אז בואו ניתן לכם כלל אצבע מתי משחררים עובד. אם אתם בודקים והוא לא פרודקטיבי, הוא לא מייצר את ההכנסה שלו, אין לו תוצר אמיתי משלו, אין טעם להמשיך להחזיק את אותו עובד. זאת אומרת, אתם לא בודקים אותו אם הוא נאמן, שזה חשוב, אם הוא ישר, שזה חשוב, אם הוא נחמד לבריאות, שזה חשוב. בסוף, אם העובד שלכם לא מייצר את ההכנסה שלו ולא תורם למאמץ הכללי, למעשה שאר העובדים נושאים אותו על הגב שלהם, ובמקום לשלם להם את מה שמגיע להם, אתם משלמים לו. אז אותו עובד למעשה שחררנו אותו, ובסוף אפילו לא היינו צריכים להביא לו מחליף, כי הם יכולים לעשות את אותה עבודה שלו ואפילו יותר טוב. אז חברים, לא להחזיק משקל עודף יותר מדי זמן, וכן, לפעמים צריך לקבל החלטות אמיצות, קבלו אותם על סמך נתונים. אם אתם לא יודעים איך לקבל, תעזרו בבעל מקצוע שיעזור לכם לקבל את ההחלטה. רוצים עוד טיפים בכוח אדם כדי שיהיה לכם יותר כלים? חפשו ייעוץ עסקי עם שני יהודים בחנות האפליקציות. 3,000 טיפים מחכים לכם שם בנושא ייעוץ עסקי, נראה לי שזה יעסיק אתכם קצת זמן. ביי ביי.